ברשות מורנו ורבנו הרב דרוקמן, שמאיר לנו את הדרך כבר שנות דור. אני זוכר הרב דרוקמן עוד בתור מדריך בסניף כרמל שבט דרור, את ההרצה הגדולה שהייתה לי כלפי הדרך, הדרך המופלאה של תורה ועבודה. ברשות הרבנים, ברשות חבריי המדהימים לרשימה המרתקת ביותר, הטובה ביותר, הציונית ביותר והערכית ביותר במדינת ישראל. אני רוצה להתחיל בתודה. מעל הכל, תודה לחבר הכנסת זבולון אורלב. אתם יודעים, אנחנו חרשנו את הארץ בחצי שנה האחרונה, מעל 300 חוגי בית, כנסים, בכל פינה בארץ המדהימה שלנו. ואני רוצה להגיד לכם, בכל פינה שהגענו, היה מישהו שאמר וסיפר איך זבולון עזר במסירות נפש, החזיר טלפונים, ולא בשביל לסמן וי, אלא באמת בשביל לעזור לעם ישראל. תודה רבה לחבר הכנסת זבולון אורלב. אני רוצה גם להודות לשר, הרב שחיתן אותי, הרב הרשקוביץ, שעמד בראש המפלגה, וגם הוא, אני רק לפני כמה ימים הייתי בבית שאן, וכל העיר אוהבת אהבת נפש את השר הרשקוביץ. אני רוצה להגיד תודה מיוחדת לרב טרופר, מה שהוא עבר בשנה האחרונה, כל הכבוד לו. הוא בנחישות וביושר הוביל את המהלך המאוד מורכב יחד עם חברי הוועדה, ואני רוצה להודות לרב טרופר, לרחלי צינקין ולחברי הוועדה. ועוד תודה אחרונה לכם, למאות הפעילים של הבית היהודי ברחבי הארץ. אתם יודעים, יש ביטוי עסקנים, אבל בואו אני אספר לכם מה זה עסקני הבית היהודי, מה זה עסקני המפד"ל. עסקני המפד"ל הם האנשים שמפעילים אולפני גיור בראשון לציון, גמ"ח מדהים בבית שאן, מקימים ישיבות ומוסדות שמאירים את כל עם ישראל. פעם אחת לא פגשתי מישהו בכל החודשים האלה שביקש משהו לעצמו. רבותיי, אין דבר כזה באף מפלגה במדינת ישראל. כולם למען עם ישראל. תודה לכם. משהו חדש מתחיל היום, הערב, בעם ישראל. אחרי כל כך הרבה שנים שאנחנו עמדנו בשוליים של הפוליטיקה הישראלית, הציונות הדתית מרימה ראש. רוח יהודית ציונית שוטפת את ישראל מקצה הארץ ועד קצה. בכל פינה אין אחד מאיתנו שלא שומע חברים שלו, שחלקם דתיים, חלקם לא דתיים, שאומרים אנחנו מצטרפים לבית היהודי. שואלים אותנו מה האסטרטגיה שלכם, מה המסר, מה הטקטיקה. הכל נורא פשוט. אנחנו צריכים בחמישים הימים שנותרו לחרוש את ארץ ישראל ולהגיע לכל פינה ולומר דבר מאוד ברור: אנחנו אוהבים את עם ישראל, אנחנו אוהבים את מדינת ישראל, אנחנו אוהבים את ארץ ישראל, אנחנו אוהבים את צבא הגנה לישראל, ואנחנו אוהבים את תורת ישראל. שואלים אותנו מה קהל היעד, למי אנחנו פונים. אנחנו פונים לכל עם ישראל, לכל מי שרוח יהודית, ציונית, פועמת בלבבו. פשוט הרבה שנים של ציניות ודיכאו את האפשרות להגיד את הדברים הפשוטים האלה. כשאתה פותח טלוויזיה, קורא עיתונים, אתה לא רואה את הדברים האלה, ואנחנו פונים לכל עם ישראל. אם אתה חייל גבעתי
שבמשך חודשים קורע את עצמך בשביל עם ישראל, יש לך בית. אם את אימא שגרה בדרום תל אביב ודואגת לאופי של העיר שלך בגלל גל המסתננים, יש לך בית. אם אתה חרדי שרוצה להתחבר למדינת ישראל אבל בזהירות, תוך כיבוד אורחות החיים שלך ומצד שני עם חיבור למדינה, יש לך בית. אם אתה זוג צעיר שרוצה לחיות בארץ הזאת ולא יודע איך אי פעם תצליח לקנות בית, יש לך בית. אם אתם הורים לאו דווקא דתיים אבל שמאוד בוער בכם שלילדים יהיה חינוך יהודי וציוני, שידעו לפתוח את התורה, שידעו מי היה יהודה המכבי, מי היה דוד המלך ומי היה יוני נתניהו, יש לך בית. אתם יודעים, היום ראיתי מחקר, במהלך ראיון הראו לי מחקר ושאלו אותי על סקר שראה שהיום 60% מהקולות שאנחנו מקבלים הם מקהל מסורתי ולא דתי. זה דבר מדהים, וזו האסטרטגיה, חיזוק הציונות הדתית ויציאה החוצה לכל עם ישראל. המפלגה שלנו מחדשת. קודם כל, אני אגלה לכם סוד, היא המפלגה הכי קרבית במדינת ישראל. 8 מ-8 הראשונים במועמדים, כולם קרביים. רב סרן באגוז, רב סרן בתותחנים, נחל מוצנח, שריון, כן אורי, מפקד מגלן, אפילו משקית חינוך בסיירת גולני, אמנם היא לא לחמה, אבל תאמינו לי, אתם לא רוצים להתעסק איתה. יש לנו את הרשימה הכי קרבית, יש לנו את הרשימה הכי מגוונת, יש לנו גם את הרשימה הכי צעירה שמתמודדת לכנסת ישראל. הממשלה הבאה, בעזרת השם, תובל על ידי בנימין נתניהו. הוא ראש הממשלה שאנחנו נמליץ עליו. השאלה הגדולה, אם תהיה ממשלת לפיד, לבני, יחימוביץ' נתניהו, או ממשלת נתניהו בית יהודי. השאלה, מה יהיה אופי? מה תהיה אופי הממשלה? מה יהיה אופי הממשלה הבאה? תראו את הנושא שעל הפרק ברגעים האלה ממש. בכל בירות העולם החליטו שהם צריכים להגיד לנו איפה נבנה בית ואיפה לא נבנה בית, בירושלים ובפרווריה. על מה אנחנו מדברים כשאומרים E1? אנחנו מדברים על הדרך שיורדת מירושלים לים המלח, שנעמי שמר כתבה עליו דרך יריחו. על זה מעיזים להגיד לנו אתם תבנו ואתם לא תבנו? ממה זה נובע? זה נובע מבלבול. כשראש הממשלה נתניהו מכריז שהוא בעד מדינה פלסטינית, כששר החוץ ליברמן גם השבוע מכריז שוב שהוא בעד מדינה פלסטינית, אי אפשר באותה נשימה להתפלא למה העולם לא מרשה לנו לבנות במקום שאנחנו מגדירים מדינה פלסטינית. זו מדיניות מבולבלת. אני קורא מכאן לראש הממשלה, הכשל היסודי שלנו במדיניות החוץ זה הכיוון. אנחנו לא בעד מדינה פלסטינית, אנחנו בעד ארץ ישראל לעם ישראל. תחזור בך מהתמיכה במדינה פלסטינית. זו הדרך היחידה, היא דרך קשה, היא לא דרך קלה. היום בבירות העולם כבר משוכנעים שזו הדרך. אבל אני יכול להגיד לכם, בשבועות האחרונים בפגישות עם שגרירי בריטניה וארצות הברית ואפילו מצרים ועם תקשורת הבינלאומית, הם לא מבינים. אם אנחנו בעד מדינה פלסטינית, למה אנחנו לא תומכים בצעדים להוביל לזה? הדרך היחידה היא דרך האמת, היא להגיד בצורה ברורה לא למדינה פלסטינית, כן לארץ ישראל. ועוד שינוי, המלצה למדיניות החוץ של מדינת ישראל. במשך כל כך הרבה שנים
שומעים דוברים שלנו מסבירים את הנימוקים הפרגמטיים למה צריך את יהודה ושומרון. אומרים לנו צריך את אקוויפר המים, צריך את זה מסיבות ביטחוניות. אני רוצה להגיד לכם שמה שעובד בעם ישראל גם עובד בעולם. הסיבה שאנחנו נחזיק ביהודה ושומרון כי זו הארץ שלנו כבר 3,800 שנה. את זה צריך להגיד ב-CNN, ב-Fox News, לשגרירי העולם, והם יכבדו אותנו. והם יכבדו אותנו. בשבועיים האחרונים פעלנו במסע ומתן, אני צריך להודות מפרך, להסכם איחוד עם האיחוד הלאומי תקומה. ובעזרת השם, הגענו לאיחוד. היו הרבה טענות שאנחנו לא צריכים להתאחד עם האיחוד הלאומי. טענה אחת הייתה, זה לא פייר. אנחנו התרוצצנו ברחבי הארץ בפריימריז, 54,000 איש התגייסו, התפקדו בתשלום, ואלה עומדים בצד וכו' וכו', זה לא פייר. התשובה היא, נכון, אתם צודקים, זה באמת לא פייר. נכון? הם היו צריכים להיכנס לאותו מפקד, הפצרנו, הם לא נכנסו. ואז יש טענה, נתנו יותר מדי, יכול להיות שאתם צודקים. יכול להיות שאם היינו עושים סקר, היינו רואים שהיחס הוא 7-3 ולא 6-4, יכול להיות. ערך האחדות גובר על השיקולים האלה. לא יכול להיות שבמשך כל כך הרבה שנים, תמיד יש סיבה. תמיד יש סיבה למה ברגע האחרון לא מתאחדים, כי מישהו צודק. הכל נכון, אבל לראשונה אחרי כל כך הרבה שנים הציונות הדתית תרוץ מאוחדת כמפלגה אחת גדולה ותמשוך גם את הציונות הדתית וגם קהלים חדשים. ועוד מילה על האחדות. למרות המסע ומתן הלא פשוט, לאורך כל הדרך הרוח הייתה רוח טובה. הרוח הייתה רוח של כבוד. ניסינו בהסכם שיוצג לפניכם למצוא את האיזון בין להביא לידי ביטוי את האנרגיות העצומות שהיו בבית היהודי לבין לתת כבוד לשותף. אפשר היה עוד ללחוץ, ואז היינו באים בניסויים חמוצים. לא נכון לעשות את זה. אנחנו עכשיו שני הצדדים באהבה גדולה. תאמינו לי, אין שום הבדלים בינינו במערכת הערכית. כולנו אנשי תורה, כולנו אנשי עבודה, כולנו אנשי ארץ ישראל, והגיע הזמן להתאחד. קיבלתי עכשיו מסר שחבר הכנסת אורי אריאל נמצא כאן. אני אשמח מאוד, אורי, אם תוכל להגיע. חבר הכנסת אורי אריאל, אם אתה באולם, תגיע. רבותיי, נותרו 50 ימים. זה מעט מאוד זמן, ואנחנו כולנו צריכים לעבוד מאוד מאוד קשה לשכנע, לצרף ולנצח. היעד שלנו הוא להיות המפלגה או השותף הקואליציוני הגדול ביותר בממשלת נתניהו הבאה, כדי שננווט ונשפיע ונהיה במרכז קבלת ההחלטות בכנסת הבאה. הנה אורי. אורי, בוא.
רבותיי, בזה אני אסיים. 50 ימים נותרו. כל אחד מאיתנו הוא שגריר. הוא שגריר לצאת עם המסר, אהבת הארץ, אהבת התורה, אהבת המדינה, אהבת העם, אהבת צהל. ואנחנו צריכים לחרוש ולהבהיר את מדינת ישראל במסר המופלא הזה. ובעזרת השם, אלון נעלה. תודה רבה.